היום נראה אם נוכל ללמוד דבר מה על ספרות ערך, ספרות בעלי משמעות להערכת הערך. הרעיון מאחורי ספרות ערך זה כאשר ישנו מספר גדול מאוד עם נקודה עשרונית, אנחנו לא מגזימים ברמת הדיוק שאנו מייצגים, כלומר שהתוצאה שלנו איננה יותר מדויקת מערכים שבהם לרוב מודדים את אותו דבר שחישבנו. אך לפני שנקפוץ לעומק העניין, נעשה כמה דוגמאות בהם נזהה ספרות ערך ומכך נשיא כלל אצבע. השאלה החשובה היא איזה ספרות מעניקות לנו את רמת הדיוק היעילה לתחום בו אנו עוסקים. לדוגמה, במספר הראשון הספרות המשמעותיות הן ה-7-0-0, אלה הן שלוש ספרות הערך. אולי זה מבלבל אתכם מדוע לא כללנו את האפסים אחרי הנקודה העשרונית ולפני השבע. אנחנו לא כוללים אותם, כי למרות שהן עוזרות להגדיר את הערך, הן אינן עוזרות לנו להבין את הדיוק שלו. כדי להבין את זה יותר טוב, נדמיין שזו הייתה מדידה של קילומטרים. אם מדדנו 0.007-00 קילומטר, את אותה מדידה היינו יכולים לייצג כ-7.00 מטר. אולי אפילו השתמשנו בסרגל של מטרים וראינו שזה במדויק 7.00 מטר, אז מדדנו בדיוק של סנטימטר, אבל פשוט התחשק לנו לכתוב את הערך בקילומטרים. שני הערכים הללו שווים בגודלם, הם רק מיוצגים על ידי יחידות שונות, אבל בטח הדוגמה הזו תבהיר את העניין טוב יותר. האפסים הללו רק משמעותיים עבור איזה יחידות מיוצגות, ולא עבור הדיוק. אך הספרות אשר מציינות את הערך המשמעותי והמדויק הן ה-7-0-0. הסיבה שאנחנו כן מחשבים משמעות לאפסים הללו בהמשך היא כי זה לא חובה לכתוב אותם. אלא אם כן רצינו לציין שמדדנו עד רמת הדיוק הזאת. אם לא היינו מודדים עד הסנטימטר, היה ניתן לכתוב פשוט 7 ולא יותר. נעבור לדוגמה הבאה. על אותו עיקרון נסמן את ה-5 וה-2 כספרות ערך. אנחנו לא נכלול שני אפסים לפני, גם כאילו שזה מדידה בקילומטרים, כי אז בייצוג מינימלי זה 52 מטרים, שיש לו כמובן רק שתי ספרות ערך, 52 מטרים. נוכל לנסח את העיקרון מכך שנגיד שאין לנו שום צורך לכלול אפסים לפני הספרה הגדולה ביותר שאינה 0. במקרה שלנו זאת הספרה 5. איננו רוצים לכלול את אלה, רק את האפסים באמצע או בהמשך. כלומר, את האפסים בהמשך רק אחרי נקודה עשרונית. ננסה לנסח את הרעיונות הללו בצורה פורמלית יותר. כאן למשל יש 370, ואז רשומה הנקודה העשרונית הזאת. אם לא הייתה הנקודה העשרונית, לא היה ברור עד כמה מדויק הערך הזה. אך הנקודה מציינת שהערך נמדד עד הדיוק של 370. כלומר, ניתן להסיק שלא מדדו 372 ועיגלו את המספר, שפשוט מדדו כל 10. הנקודה הזאת מציינת שכל שלושת הספרות הללו משמעותיות. יש לנו שלוש ספרות ערך. בדוגמה הבאה, הנקודה שוב מציינת לנו, לא רק שמדדנו עד היחידה, אלא שאם ישנה ספרה אחרי הנקודה, מדדנו עד רמת העשירית. גם בדוגמה הזו, יש לנו שלוש ספרות ערך. בדוגמה כאן, השבע הוא במאות, אבל הנדידה הייתה מדויקת עד רמת האלפית. למרות שיש לנו כאן אפסים, הם באמצע והם משמעותיים עבור המדידה שלנו, כי הם בין ספרות שאינן אפס. לכן במקרה הזה, כמו שהערך הזה כתוב, כל ספרה היא ספרת ערך, ויש לנו שש ספרות ערך. עכשיו, הדוגמה האחרונה היא דו משמעית. ה-37,000 אינו ברור. אם נמדד בדיוק 37,000, או אולי מישהו מדד עד לדיוק של יחידה, או באמת יש בדיוק 37,000, או אולי מדדו רק עד רמת דיוק באלפים. ובכן, תמיד יש דו משמעות כאשר רואים ערך בצורה הזאת. אם אין שום מידע נוסף ונצטרך לנחש את רמת הדיוק, נגיד שישנן רק שתי ספרות ערך. אנחנו יודעים רק עד רמת 37,000, פחות או יותר. אם המודד רוצה להיות יותר חד משמעי, כדאי שישים נקודה בסוף המספר, אז נדע שיש לנו כאן חמש ספרות ערך.
אם אין את הנקודה העשרונית, עדיף לקבוע שיש רק שתי ספרות ערך.